שלום לכולם, היום אני רוצה להסביר לכם על קוטב הקולמוסים המושלם. אתם יכולים לראות שיש פס שמסמל את הזוויות כל 2.5 מעלות, ומספרים כל 5 ו-10 מעלות. יש לנו פה את משטח החיתוך, שאותו אפשר להחליף במשיכה כלפי מעלה, והוא מתנתק, ובדחיפה חזרה הוא מתחבר, ככה שאפשר להחליף בין גדלים שונים של משטחי חיתוך, ומה שנותן לנו גם להחליף את המשטח חיתוך במקרה של שחיקה. יש לנו פה את טפס הקולמוס, החץ, מה שמאפשר לנו לקבוע את זווית הקטימה שלנו, וגם יש לו מנגנון מיוחד שמאפשר לנו לתפוס קולמוסים מכל מיני גדלים, מ-7.5 מעלות ועד 11 מעלות. עכשיו, כדי לתפוס את הזווית שלנו, אנחנו נכוון נגיד לזווית של 20 מעלות, נגיד לזווית של 20, ואז נועלים פה עם הבורג, בעזרת הבורג, ואז הזווית לא תזוז לנו. עכשיו, יש לנו פה קולמוס יהודה לדוגמה, אני יכול פשוט לבוא, לדחוף אותו כלפי מטה, ואז הוא נכנס לבפנים, ואני יכול לשים אותו על משטח החיתוך, ככה אני יכול להתחיל לקטום. עכשיו אני אדגים עם קולמוס אחר. יש לנו פה קולמוס קצת יותר דק, אבל גם הוא נכנס בקלות ונתפס כמו שצריך, מה שמאפשר לנו נוחות קטימה מקסימלית. יש לנו פה את טפס הסכין וסכין 11. עכשיו, כדי להחליף סכין, באים לפה עם היד, מרימים את הסכין כלפי מעלה, ומושכים כלפי חוץ באופן הבא, והיא יוצאת בקלות, ואז אפשר להחליף סכינים בלי הרבה מאמץ. ואפשר לראות פה שיש את החלק היותר רחב של הסכין מאחורה, שמים אותו ראשון, ככה באופן הבא, ודוחפים אותו כלפי פנים. ונותנים פה לחיצה קטנה מאחורה, כדי שהסכין תישב כמו שצריך, וככה מחליפים סכין בכזאת קלות. יש לנו פה את זווית הסכין, כל פס פה מאחורה זה 10 מעלות. אנחנו יכולים לקבוע לפי זה את זווית החיתוך שלנו. אתם יכולים לראות גם פה שאפשר להזיז את הסכין לכל הטווח הזה. עכשיו אני רוצה לקבוע נגיד זווית של 20 מעלות, אז אני אשים את הסכין פה